אבל שם 24, מראה 7. עכשיו הוא מראה 5, לצורך היתר. זה איתור לא רע, לשחרר את האיש הזה לשלשה. בעיקר בכל מה שנוגע לקליעה, לא שאני מצלצל בזה, בריכוז משחק אנחנו פחות רואים את זה. אפרופו קליעה, גינת. אניס, הנה מייל עם השלשה שהוא כל כך אוהב. זה גם מהפינה וגם כשהוא מקבל ככה מיושר, צ'ק. זה גם מה שדדה סמר, בכל מקרה הוא מרוצה עכשיו מאיזושהי התקפת מעבר שמראה להסתיים עם נקודות של מיילס, כן! כיוון, וזה החטיפה של הפועל תל אביב, 3-4 שניות בתוך המחצית הזאת. נכנסים, בני שם באניס. זייביר מנפורד, מעדיף מסירה לשחקן הנכון. קורס מעולה לא תהיה מכבי תל אביב. בינתיים, חזרה מפסק הזמן, טיבור, מוציא לאניס שממשיך לזה המעל שבשביל זה... הכי מעניין, הכי הכי מעניין של הפועל תל אביב, כאן החלטה מצוין, תחילת חדירה, מוסר למייס שמגיע בתנועה, נראה טוב במשחק הראשון בדרך, הקו האחורי שלה, וזה הקו האחורי של הציום העונה, כי אין יותר ככל הנראה בריין אנגולה, לא מספיק דומיננטי בשביל סגנון המשחק הזה. עד לסדרת הקמה, עכשיו תפגוש, אחת משתיים. סביר להניח, כן. מייס, מילות קריאות, שם את השלושה. אח של. גם ליבי מספר 44, לא? זוכר נכון? הסדרות יש השנה, אולי יש אפילו מוטיבציה גדולה מבדרך כלל לסיים סדרות מהר. עם קצב המשחקים שיש, אם אתה יכול להרוויח עוד איזה יומיים, עם גל שטרנברג על הפרקט, עם שחיקה בסיבוב, מחטיא, גלבני, משתולט על הריבון, מחטיא, טיפ של הזה המייץ, קולע, והזה המייץ, פתאום עם 7 נקודות רצופות.